תשמעי, אני נולדתי ברומניה ב-1928. היינו משפחה רגילה, עם 6 ילדים, פחות או יותר, יודעת, לא עשירים, לא עניים מדי, רגילים. משפחה דתית, מסורתית? לא, היינו משפחה מסורתית, לא דתית בכלל. האמא שלי הייתה מאוד מאוד דתייה. אבא שלי הרבה הרבה פחות. אני הייתי בגיל 12 שהתחילו, היה שם מפלגה לגיונרים, שהיו מתלבשים בחולצות ירוקות. והם עשו מוות ליהודים, מוות. זה בזמן הגרמנים, ברחוב, הייתי ברחוב, הייתי ילדה, הייתי הולכת, ותפסו אותי ולקחו אותי לבית חולים, אנה קריסטיה זה נקרא בית חולים, ושם אותי לניקיון שם. אפילו שהגרמנים כבר עברו, היה מאוד קשה, מאוד קשה ליהודים. ‫למשל שהגרמנים ברחו, ‫וראינו שהרוסים באים. ‫לא נתנו לי לנסוע ‫עד שאני לא נותנת יד, אירוסים. ‫אמרתי, מה, מורידים לי את היד? ‫אחרי 6 חודשים אמרנו ‫שאנחנו רוצים לנסוע, ‫והיינו באוסטריה. ‫ושם תפסו לנו, תפסו אותנו הרוסים, ‫ולא רצו לנו, רצו להחזיר אותנו. ‫להחזיר אותנו, פשוט להחזיר אותנו. ותפסו אותנו והרוסים, וגם פחדנו שם, הגברים היו צריכים לשמור עלינו, לא הייתי נשואת, כי היינו בנות, וכל הזמן אמרו לנו שהרוסים מתחילים עם בנות. והיינו שם כמעט שנה וחצי, עד 48 היינו. עשינו, אי אפשר להסביר איזה חיים עשינו באיטליה. נורא סבלנו שאנחנו הגענו לקינסבורג למשל, ואחר כך הקינו עד 48, שכבר נסו רסמי. ואז נסענו לג'נובה, ומג'נובה לנאפולי, ומנאפולי הגעתי לישראל. אז ככה, אחר כך היו חיים טובים, טובים מאוד. לא היה חסר לנו כלום, היה לנו ארגזים, היה שמח, היינו רוקדים, היינו הולכים כל שבוע, כל שבת לנוגה לריקודים. עם העגלות, עם הילדים, עם החברים, בלי טענות. אנחנו היינו אנשים שמה שהיה לנו היינו מרוצים.